היי בנות, זו מיכל מוסקוביץ' המאפרת של אנסטסיה בברלי הילס בארץ. רציתי לתת לכם כמה טיפים לגבי מכירת המייקאפ שלנו. מדובר במייקאפ מהמם עם גימור מבריק טבעי, עם כיסוי בינוני נבנה, זה אומר שאפשר לבנות אותו, לתת יותר כיסוי ככל שאני שמה יותר. מבחינת הגוונים, יש לנו מספרים ויש לנו אותיות. ככל שהמספר עולה, ככה גם הגוון עולה. זה מתחיל במשפחת המאה, 200, 300 ו-400. ככל שהמספרים עולים, כך גם רמת הקהות עולה. מבחינת האותיות, הן אומרות לי על תתי הגוון. יש לנו N, C ו-W. כאשר ה-N הוא ניטרלי, ה-C הוא בז' וה-W הוא וורם, הוא ורוד יותר. המייקאפ לא נוסע על בעלי חיים. הוא מייקאפ מהמם, מאוד אלסטי, מאוד גמיש. שיהיה לכולם בהצלחה. אצלנו באנסטסיה יש שתי פלטות של צלליות. יש את הסופט גלם ואת הפלטה שנקראת Modern Renaissance. בשתיהן יש 14 גוונים, בעלי גימור מט, סטן ומבריק. יש להן עוצמת פיגמנט מאוד חזקה, וזה מגיע עם מברשת גם להנחה וגם לטשטוש. המחיר של הפלטות זה 210 שקלים. יש לנו את הצבעים היותר ורודים סגולים. ויש את הפלטת סופט גלם, שהיא גוונים יותר ניטרליים, חומים, אפרסקיים. פלטות מצוינות. בהצלחה. מבחינת מוצרי שפתיים, יש לנו שלושה מוצרי שפתיים באנסטסיה. יש לנו את השפתונים העמידים, עם פקק כסוף, שהם עמידים מאוד, אבל לא משאירים לא סדקים ולא גרגרים. יש לנו ליפ גלוסים עם פקק שחור, עשירים בפיגמנט, מאוד נעימים גם על השפתיים. ויש את השפתוני מט, נמרחים בקלות ובעלי גוונים מטריפים. יש לנו 4 גוונים שונים של פודרות באנסטסיה. יש לנו פודרה שקופה, יש פודרה ונילה לבהירות, בננה שמאירה ונותנת טיפה גוון מואר בז' צהב אב שמנטרל גם פיגמנטציה, ויש גוון דיפ פיץ' לנשים כהות, וזה לניטרול פיגמנטציה אפורה הרבה פעמים באזור השפם והסנטר. פודרה היא גדולה מאוד והיא נהדרת.